שלום חברים וחברות, שבת שלום. כאן בועז פלר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-28 בנובמבר 2015. והיום חברות וחברים, אנחנו יכולים לקום מהמיטה עם הרגשה שהכל מגיע לנו, שאנחנו צודקים ושכל האחרים לא. אז זהו, שזה לא ככה, ואם אנחנו באמת רוצים להעביר את השבת הזאת בכיף וכמו שצריך, אנחנו צריכים לבוא מתוך תחושה של ענווה, של הוקרת תודה, ולהבין שיש לנו המון מה ללמוד מהאנשים סביבנו. בכלל זה יום שצריך להיזהר ממנו מכוחניות ומאלימות. יש זווית לא נוחה לוונוס, יש צמידות של השמש לשבתאי שעושה אותנו ככה יותר כוחניים ונון קונפרמיסטים ורציניים מדי, ויש גם זווית מרובעת בין הירח לבין מרס בצהריים של ישראל, בבוקר של ארצות הברית, שבכלל יכול לעשות לנו פתיל קצר ולעשות לנו יותר עצבניים מהרגיל. ויותר מאוחר לאורך היום יש מולות בין הירח לפלוטו שעושה אותנו דרמטיים מהרגיל, יכולה להכניס אותנו לתוך הצל של עצמנו, וחבל. האתגר האמיתי שלנו היום הוא להבין שיכולות לעלות לנו סיטואציות לא נוחות בחיים, ומה שחשוב באמת זה איך שנגיב אליהם ואיך שנצמח מהם, ואיך שלמרות שעלו לנו רגשות לאו דווקא נעימים, נצליח להתמיר אותם ולסדר את הכל בסביבה שלנו, ולהסתכל דווקא על הצדדים הטובים שיש לנו בחיים. שפתח לנו שבוע טוב, אנחנו נתראה מחר. תודה שהייתם איתי, להתראות.